שלום חברות וחברים, שימו לב, הנה התחילה לה העונה הקסומה, עונת השום הירוק. שימו לב איזה ממרח קסום, נכון, הוא סביבי מאוד, אבל הוא סופר טעים, יש לו ריח נפלא, חבל שאתם ואתן לא יכולים ולא יכולות להריח כרגע את הריח המושלם הזה שיצא פה מהממרח. זה ממרח מדהים שמתאים להכל, לסנדוויצ'ים, להכין מזה חביתות ירק, להוסיף את זה על תבשילים של טופו וסייטן ורידיפיין ומה שתרצו, ביונד בורגר, לאכול את זה סתם ככה עם אורז, לאכול את זה סתם ככה עם הכף, להוסיף את זה לחומוס, להוסיף את זה לטחינה, להוסיף את זה למיליון דברים. תראו איזה צבע, תראו איזה יופי, זה פשוט מדהים. יש פה את הגבעולים של השום, העלים של השום הירוק, כמובן שבמרכאות, כן? הוצאתי את העצם שהייתה בתוך הגבעולים, טחנתי את זה בנינג'ה, הוספתי לזה צנוברים, קצת מלח, מלא שמן זית איכותי, וחבר'ה, זה פשוט תענוג, זה ממרח קסום ומופלא, תענוג בכל ביס, תענוג, תענוג, תענוג. אז יאללה חברות וחברים, לכו לקנות שום ירוק, עכשיו זה הזמן, עכשיו זאת העונה, השום גם יותר זול בעונה, במהלך העונה, להבדיל שאר השנה, תקנו כמויות גדולות, אתם ואתן יכולים ויכולות להשתמש בו כטרי, הוא מאוד איכותי, הוא מאוד טוב, כמובן רק שום ישראלי, יש רק שום ישראלי שהוא ירוק וטרי, וגם תוכלו לייבש אותו לבד, ולשמור אותו לאורך כל השנה, וככה גם תחסכו כסף, וגם תעזרו בענף השום שזקוק לעזרה בשנים האחרונות. אז חברות וחברים, אני כמובן לא מוותר על השום, אני בטח שלא מוותר על הממרח הקסום והנפלא הזה, אני הולך להוסיף אותו להמון המון דברים. אז יאללה חברות וחברים, שיהיה בתיאבון, תהנו לכם, תהנו לכן, לבריאות, יאללה, ספרו לי איך היה בתגובות, ביי ביי.